תעשה ישר. כן. המחלף הבא שלך זה מחלף מורשה. אם הייתה מבואה הזאת שזה סוגר להם פה את מד המקרה עד המסעית, כל השאר החוצה. אז זהו, אז תעלו, תעלו אמבולנסים המערכת המצלמות שקיבלנו מהרמה הארצית, אנחנו פרסנו את הנקודות כפי שאישרנו באישור התוכניות. רבותיי, לא להתקדם לכיוון הגדר. אני מבקש ממכם, זה סכנת נפשות לפיקוח נפש. תעזרו בבקשה איפה שאתם נמצאים ונשמרתם לנפשותיכם. אני מבקש לא להתקדם קדימה. לפנות את רחוב רשפ"ם, לתת למיטה לעבור, לפנות את רחוב רשפ"ם, כתם יושו צורויים, איפה מצין חולת, ולבוא... Thank you.